היי, נחשו מה אנחנו עושים היום. את טונגררו נורת'רן סרקיט. כן, זאת גרייט ווק, אחת מהגרייט ווקס, מעשרת הגרייט ווקס שנמצאות פה בניו זילנד. זה מסלול שנמצא בטונגררו נשיונל פארק. בתוך המסלול אנחנו עוברים ליד 3 ערי הגעש של טונגררו נשיונל פארק, רואפאו, נרואוהו וטונגררו. כמה עובדות מעניינות האלה בהמשך. אנחנו מחוץ לגרייט ווק סיזן. זאת אומרת שאנחנו לא משלמים על הבקתות ועל כל הדברים האלה שבדרך כלל כן צריך לשלם, ואנחנו מתקרבים לחורף. בואו נתחיל. בשלט פה רשום Edge of Lava Flow. למה זה? מפני ששלושת ערי הגעש, רואפאו, נרואוהו וגם טונגררו, זה ערי געש פעילים. זאת אומרת שכשהאזהרות עולות, יש מצב להתפרצות. ההתפרצות האחרונה של רואפאו הייתה ב-96, אז תשימו לב אם אתם באים לטייל פה. הגענו לבקתה, לווייהוהונו האט. זה גרייט ווק האט, אז יש פה פסיליטיז פסיכיים. מחוץ לגרייט ווק סיזן הם מכבים את הגז ויש פחות פסיליטיז, אז צריך להתארגן עם יותר דברים. יש פה האט וורדן בתקופה של הגרייט ווק סיזן, ואפשר לישון פה 28 אנשים. אז בגרייט ווק סיזן צריך לקבוע את הבקתה, ומחוץ לגרייט ווק סיזן, שזה מה שאנחנו עושים, לא צריך לקבוע את הבקתה. אבל צריך שיהיה backcountry hot pass או לקנות כרטיסים של בקתה, וזה כן עולה כסף. היום במקרה די מפוצץ כאן, כי זה היום הראשון שהגרייט ווק נגמר. אז זה לא כזה מפתיע. כשזה מחוץ לגרייט ווק סיזן, זה פשוט מי שמגיע ראשון ותופס מקום, ואם באתם כשאין מקום, תסתדרו. יש פה קמפסייט גם לאוהל, אם יש צורך בזה. בוקר טוב. היום השני, בלילה היה קפוא, והכל הפך להיות קרח. עכשיו כבר התחיל להינמס הדברים, אבל תראו, קרח. האדמה פה למטה, וזה דחף את זה. נרואוהו, זה ההר שנמצא מאחוריי. אפשר לזהות אותו לפי הצורה הקלאסית של הר געש. עובדה מעניינת עליו, בשנות ה-20, זאת אומרת עד שנת 2000, הוא היה מאוד מאוד פעיל והוא התפוצץ מאוד פעמים. הפעם האחרונה שהוא התפוצץ זה היה ב-1975. יש פה הרבה רעידות אדמה בגללו. הגענו עכשיו לאוטררה האט, לבקתה השנייה של היום השני. זו הייתה הליכה יחסית קלה, 8 קילומטר. היא יותר קשה מהכיוון שאנחנו עשינו אותה, כי זה הכל עלייה, ומהכיוון מפה לאיפה שישנו אתמול, זה ירידה. אז just so you know. אנחנו במפלים של אוטררה האט. יש כאן מפל גדול מאוד, אנחנו נמצאים עכשיו מעל המפל. זה כתוב שזה 25 דקות הליכה מההאט, בערך 10 דקות מההאט. אולי זה 25 שלא חזור עם הצירה באמצע. זאת שלולית שקפאה במהלך הלילה, ואפשר לראות את הבועות של האוויר שכלואות בתוך השלולית ואת הנטיפי קרח מבפנים. אנחנו ביום השלישי לטיול. היום יום שני. בקר בחוץ. הנה מורדור. איסילדור! ההר שעומד מאחוריי, טונגררו. משמעות השם טונגררו זה רוח דרומית קרה, כי הרוח הדרומית הקרה הרגה את הצ'יף של המאורים שעלה לשם לפי האגדה. אפשר לראות את הפתח אוורור שמוציא עדים, זה בגלל שההר עדיין פעיל מבחינה געשית ויש מים ואז הוא מעדה אותם, זה מאוד מגניב. עכשיו למעלה יש את אמרלד לייקס שהם ממש יפים, ואת הטרק המפורסם טונגררו אלפיין קורסינג, שזה אחד הטרקים הכי מפורסמים בניו זילנד והכי פופולריים.
זה טרק שהוא כן מסוכן, כי הוא כן מגיע לגובה אלפיני, אבל עדיין הרבה אנשים עושים אותו. וגם אנחנו נעשה אותו היום. הוא הולך דרך לא ההר הגעש. אנחנו באמרלד לייק, אפשר לדעת, כי הוא בצבע אמרלד. פה מתבצע פיצול בין הטונגררו אלפיין קרוסינג, שזה מסלול מאוד פופולרי שדיברתי עליו קודם, והטונגררו נורת'רן סרקיט, שזה הגרייט ווק ומה שאנחנו עושים. טונגררו נמצא שם, הוא ההר געש הכי נמוך מבין שלושת הרי הגעש, שנמצאים פה בתוך טונגררו נשיונל פארק. התחלנו לעלות לכיוון ההר, לכיוון טונגררו, לאלפיין קרוסינג. ועכשיו ממש אפשר לראות למה אמרלד לייק הוא בצבע ירקרק, וזה ממש אפשר לראות כל הזרם הכתום והירוק שזורם של המים מעורבבים בגופרית. זו הסיבה שהוא ירוק, בגלל כמות הגופרית שיש בו. אז אל תשתו את המים. זה רעיל. מאוד רעיל. ועכשיו עולים. אוקיי, עלינו עוד קצת מאז שהראינו לכם למה האגמים ירוקים. יש פה עוד שני אגמים, בגלל זה נקרא אמרלד לייקס. האגמים בצבע אמרלד. פה אפשר לראות את הלוע של טונגררו. טונגררו הוא ההר געש הכי צעיר מבין שלושת הרי הגעש שנמצאים בטונגררו נשיונל פארק. אנחנו בפסגה התיירותית של טונגררו, ליד רד קרייטר שנמצא שם. שם זו הפסגה האמיתית של טונגררו. נאורוהו, מאונט דום. למה מאונט דום? שר הטבעות. פה זה הר הגזרה, שם סאורון המציא, ייצר את הטבעת האחת כדי לשלוט בכולן. זה נורא קשה בעברית. ופרודו השמיד את הטבעת, אבל הגיבור האמיתי הוא סם. לא לשכוח את זה. מאחוריי, או לידי, שם, נמצא סאות' קרייטר. זה הלוע הדרומי, אבל הוא לא באמת לוע. זה פשוט נוצר כזה לוע מרעידות אדמה והתפרצויות וולקניות שהיו פה באזור, ויצרו כמו מעין עוד לוע להר הגעש. אבל זה לא לוע שעובד. מפה הדברים לא מתפוצצים. הדברים מתפוצצים משם, מה שהראינו לכם קודם, ומשם. אבל הוא לא התפוצץ מ-75, וגם זה לא התפוצץ ב-20 שנה האחרונות, so we're fine. Yes. אבל הם שניהם פעילים. צריך להיזהר ולשים לב לקרוב. אוקיי. So, high five. Very nice. כמו שאתם רואים, הגענו לבקתה. היה יום ממש יפה. העלייה שהייתה מאיימת לא הייתה כזאת קשה כמו שחשבנו, אבל נתפס לי בשוקה. שלום, אנחנו ביום הרביעי לטרק, ואנחנו הולכים לפקאפאבה וילג', שזה איפה שהתחלנו. זה אמור לקחת 3 שעות 9 קילומטר, נראה מה הולך להיות באמת, אבל זה לא עומד להיות קשה במיוחד, כאילו זה היום הכי קל בטרק. סיימנו את היום הרביעי, היה קל, היה קר, שזה חיסרון כשעושים את זה מחוץ לעונה, אבל מבחינתי זה יתרון כי אני אוהבת ללכת כשקר. ונעשה סיכום של הטרק אחר כך. סיימנו את הטרק, טונגררו נורת'רן סרקיט, שהוא גרייט ווק. טרק מאוד יפה, נהנינו מאוד. היום השלישי שעשינו, שזה טונגררו אלפיין קרוסינג, זה היום שבי פאר היה הכי יפה, ואני חושב שזו הסיבה היחידה לעשות את הטרק הזה. אם רוצים משהו קצת יותר מאתגר מרק את הקרוסינג, ומוכנים לעשות את הטרק בגרייט ווק סיזן או אפטר סיזן, אם לא רוצים לשלם על הבקתות כל כך הרבה, אז זה ממש שווה את זה. זה הופך את זה ליותר מאתגר, זה הופך את זה קצת יותר מענה, רואים יותר נופים, מקבלים חוויה אחרת חוץ מלעשות רק את הקרוסינג, שזה מאוד חיובי. אני ממליץ לעשות את זה אחרי העונה, כמו שאנחנו עושים, כי אז 1, יש פחות אנשים, 2, קר יותר, שזה יותר כיף לטייל כשקר, לפעמים. יש יותר שלג. והנוף קצת אחר, ממה שכולם רואים. הייתי אומרת גם לעשות את זה counter clockwise. כמו שאנחנו עשינו. שזה הדרך ההפוכה ממה שרוב האנשים עושים. אני חושבת שזה פשוט יותר קל באיזשהו מקום.
כן, חד משמעית, זה הרבה יותר קל לעלות את העלייה שהיא מדרדרת לחלק הכי גבוה בטרק של הקרוסינג. אני אגיד את זה ככה, יש עלייה מצד אחד שהיא מדרגות, ומצד שני שהיא באה עם מדרגות. כן. יותר קל לרדת מדרגות מלעלות אותם, בעיניי. כן, אז זה באמת עניין של בחירה אישית. אוקיי, ביי. אל תשכחו להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון לקבל התראות על סרטונים חדשים. תשאירו תגובה בתגובות ותעשו לייק אם אהבתם. גם את מה שראיתם בסרטון הזה אפשר למצוא במפה של רותם אדוונצ'רס. מה זה המפה של רותם אדוונצ'רס אתם שואלים? המפה היא מפת גוגל של ניו זילנד שמסומנים בטרקים, מקומות לראות בעלי חיים, קמפסייטים ועוד מלא דברים שווים. אפשר לקנות את המפה של רותם באתר של רותם, לינק בדסקריפשן למטה. תהנו.